היי, שפרירה, מה נשמע? סיפור קטן, נכנסתי לאיזה סניף של המבורגר שהבן שלי בן 29 ניהל אותו, ומסתבר שסיפר למלצרים שאני זה ששר את השיר מתוך הסרט מולן, שיר הנושא. הם השתגעו, הם רצו לשמוע אותי שר את זה. מסתבר שדור שלם גדל על השירים האלה, אז נכנסתי יום אחד ושרתי להם פזמון, כי זה מה שזכרתי. אבל תשמעי גרסה חדשה של השיר הנהדר הזה. לא אשכח שפרירה את החוויות, באולפן הקלטנו בקולי קולות, הסדים המדובבים, השירים הנפלאים. אז תודה על רגעים מקסימים. עם רוני וייס זה ממש נוסטלגיה, הדרכתך היא קומיקצועית, זמרים שחקנים בשפע, היו לנו ימים קומופלאים. מזל טוב יקירה, בריאות ואריכות ימים, אוהב אותך תמיד.